כאן אבישי דהצ'אק, והיום אני מודה רשמית שנראה לי אני חוזר ליוטיוב, ואני הולך להראות לכם איך להוריד ברול סטארס צ'יטים, שזה כאילו זה. טוב, אז ככה זה אמור להיראות. זה המשתמש שלי, שיש לי בו של רנק 35. אבל זה לא מה שבאתי להראות לכם. באתי להראות לכם איך מורידים את ברול סטארס צ'יטים שקוראים לזה מנס ברול. אז בואו נראה. טוב, אז נכנסים לגוגל, אל תתייחסו למה שיש בחיפושים האלה, זה הפלאפון של אבא שלי, כי אני ככה לצלם מהפלאפון שלי, פשוט אני סוללה. אז מה שצריך לכתוב זה פשוט ננס ברול. הנה אתם רואים, כתוב פה כבר ננס ברול, לא צריך ממש להתאמץ, ונכנסים לקישור הראשון, אתם צריכים לוודא שזה נראה ככה, לא להיכנס לזה, לא לזה, להיכנס לקישור הראשון שאתם רואים פשוט, גם ממנו בזה את התמונה של האפליקציה, וזה יראה לכם את הדבר הזה. אז אתם הולכים ממש אחורה, עד שאתם מגיעים לפה. דאונלוד, זה אומר להוריד, לוחצים על הירוק הזה שכתוב עליו דאונלוד, ושאתם לוחצים, אז זה פשוט יוריד לכם. לי זה לא נראה לי יעבוד, כי כבר הורדתי את ננס ברול, שזה ברול סטארס צ'יטים. אז זה הסרטון, מקווה שנהנתם, תנו לייק, תנו סאב, ויאללה ביי.